אנחנו עם הפעילות פעילות מנהלת הליגה בענייני הקלה של המדינה, אז אנחנו עם הגמר של העניין הזה. כמובן של האזור הדרומי, אנחנו עוד לא בגמר הארצי. המתמודד הראשון זהו רועי אליאס, הגיע לגמר של הקלה של המדינה גם בעונה שעברה. כך שיש מה לצפות ממנו, הוא בן 17 מיישוב צופר. לוקח את הזמן, משקיע בטכניקה. זה עובד לו לא רע. זה עובד לו מצוין. זה עובד לו נהדר. זה עובד לו כמעט מושלם. אז רועי אליאס הוא המתמודד הראשון בגמר הזה. השני הוא שלב מור יוסף. מיד יעלה לזרוק, בן 16, מקומי, מאילת. הנה הוא יוצא לדרך. מזל טוב שלם.